יש לנו כאן מעגל שמכיל בתוכו גם וולטמטר וגם אמפרמטר. אז דיברנו על זה בסרטון אחר, שאם המכשיר וולטמטר, אם הוא מכשיר אידיאלי, אז ההתנגדות שלו היא בעצם אינסופית, בעצם זה שקול לאוויר, וספציפית כאן בנתונים של השאלה, אומרים לנו שהמתח שהוולטמטר מודד, רואה, שווה ל-22 וולט. יש לנו עוד מכשיר כאן, אמפרמטר. דרך אגב, החיצים האלה שמופיעים כאן, גם על האמפרמטר וגם על הוולטמטר, זה סימון ישן של אמפרמטר ווולטמטר אנלוגיים. כאילו הדבר הזה, החץ מראה כמו סקאלה, מחוג שמראה בדיוק מה תוצאת המדידה, אבל זה לא משפיע על התפקוד של המכשיר. על כל פנים, אם וולטמטר, צריך לזכור את זה, התנגדות פנימית של וולטמטר אידיאלי היא אינסופית, אצל אמפרמטר זה בדיוק הפוך. אמפרמטר, התנגדות שלו היא אפס אום של אמפרמטר אידיאלי, וכמו שוולטמטר, אנחנו מחברים אותו בצורת תקינה שימדוד, מחברים אותו במקביל למה שאנחנו רוצים, אמפרמטר זה בדיוק הפוך. מחברים אותו בטור למה שרוצים. אז אם זה ככה, אפשר לפשט את המעגל הרבה יותר. אז קודם כל, קל לראות שה-22 וולט זה בעצם המתח על פני נגד R2. אז אני תמיד אוהב להוציא את הדברים המיותרים, וככה גם כדאי לסרטט את המעגל מלכתחילה. אז כאן יש לנו 22 וולט, ובל נשכח את האמפרמטר, זה אמפרמטר אידיאלי, אפשר לקחת אותו, למחוק אותו, ולסרטט במקומו, חוט קצר, אלא מה? נציין בכל זאת שהיה פה אמפרמטר, על ידי סימון של הזרם. הנה, וכאן אלה בעצם הנתונים שיש לנו בשאלה, אנחנו יודעים את הקאם, את E, את R1, יודעים את המתח על R2, ושואלים אותנו במצב הזה, מה יראה לנו האמפרמטר, מה תהיה אוריית האמפרמטר. אז מכיוון זה מעגל טורי, קל לראות שאם יש לי סך הכל מתח 30 וולט, ועל R2 22, אז מה שנשאר לי לפי חוק קירכוף למתחים, נשאר לי כאן 8 וולט. ומכיוון שאני יודע את המתח על R1, שזה 8 וולט, ויודע גם את הגודל של R1, שזה 2 קילו אום, אז קל לראות שנקבל IR1, שזה בעצם I-Total, שאם מסתכל טוב, ה-total זה גם בדיוק מה שהאמפרמטר מודד. רואים את זה מהסרטוט, אין יותר מדי מה להסתבך פה, זה כמובן גם IA, וזה יהיה שווה ל-UR1 חלקי R1, שזה 8 חלקי 2, 4 מיליאמפר. אז חשוב לזכור, אמפרמטר אידיאלי, התנגדות שלו היא אפסית, כמו חוט, ומחברים אותו בטור, למה שרוצים למדוד. או אם לא חיברתם נכון, אז הוא ימדוד משהו בטור אליו. זה ודאי, בדיוק הפוך מוולטמטר, ששם ההתנגדות שלו היא שואפת לאינסוף, ומחברים אותו במקביל למה שרוצים למדוד. שיהיה בהצלחה.